زي صغيرين مش الشبات شيلوت ما غابة يا وسي אם תמיד היה בא אליו ואומר לו שמפצירים בו מדי פעם לעלות חזן והוא לא ראוי לעלות כי הוא ראה שהשולחן ערוך מנה ששליח ציבור צריך שיהיו בו כמה מעלות ובמידה ואין ואין כזה בציבור, אז את מי שיש בו הכי הרבה מעלות, הוא בכלל לא שם, ועוד שהוא יודע שיש עבירו, שיש עדיפות רבה לנשוי, למשל רווק, הוא עדיין רווק, האם הבחור צודק הוא באמת שלא יעלה כי הוא בעל מודעות עצמית וידיעה מי ראוי להיות חזן הוא לא ראוי או שהוא נוקשה עם עצמו והוא יכול לעלות עם מפצירים בו בכללי מה כדאי שיהיה אדם שעולה להיות של הציבור ומי כדאי שלא יעלה נוסח בית הרבה פעמים הפצירו בי לעלות שץ אבל אני יודע שהשולחן ערוך כתב בסימן ג' נראה לי ששץ צריך שיהיו בו כמה מעלות שהוא מונה שם ולא כל מי שרוצה לעלות ראוי לעלות אני מעיד על עצמי שאין בי את המעלות האלה ביחס לציבור האם אני צריך לעלות חזן ואני סתם מחמיר עם עצמי או שזה באמת דבר שצריך לשים אליו לב להיזהר בזה מי שמבקשים ממנו להיות שליח ציבור צריך שיסרב ענווה פעם אחת, פעם שנייה ובסוף עולה כי זה לא... קצת מלח זה טוב הרבה מלח זה כבר בלתי אכיל אומרים חז"ל לא להגזים בדבר הזה מי שמבקש ממנו הוא חושב שהוא מתאים הוא לא, אלא אם כן יש לו עבירות שאף אחד לא יודע שאתמול הוא עבר על שפיכות דמים אחר שלושה אנשים שלשום 14 גילוי עריות ושלשומיים עבד ב-800 כנסיות אבל זה לא כך אם אנחנו נדרוש שליח ציבור שכולו לבן אפשר לוותר על תפילה בציבור אני לא מדבר על הרב קאופמן בסדר אז מבקשים ממנו שילך וגם לא צריך פעם משלוש פעם הייתי גבאי היה אחד שנורא אהב להיות שלי הסיבור בסדר אדם ישר וטוב אז הייתי בא הייתי אומר לו אתה רוצה להיות שלי הסיבור היה אומר לא אתה רוצה להיות שיבור לא אתה רוצה להיות שיבור פיפ רץ בסדר שיעשה ככה הוא אוהב להיות שליח ציבור, שליח ציבור טוב, מה אכפת לי? סיכום. אומרת הגמרא שהסרבן, שלא יהיה סרבן לעת הזאת, שלא תהיה התפילה מעוכבת. מתקשים למצוא שליח ציבור, משגעים את, את הגבאי, ולכן מבקשים ממנו ש... איך אומרים עברית מדוברת? שחרר. אם היו באים לרב, מבקשים בכל לשון של בקשה, חברותא עם הרב, או כל אחד אחר מרבני הישיבה, ומפציר דברים יום ביומו, בדברי שכנוע, האם הרב היה מסכים למצוא לתלמיד לזמן
למרות שהלוז שלו כפוף והוא לא מרגיש יותר מדי קשר לתניד, או שהוא היה ממען ודוחה אותו בנימוס. תשובה א', סקרנות זו מידה רעה. אל תחטט אצל אחרים, לשאול אותם שאלות אישיות פרטיות כמו שעושים העיתונאים. מה אכפת לך? פעם אחת שאל אותי שאלה, לא זוכר, נטילת ידיים בבוקר, ככה, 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 עצות שונה. הוא אומר לי, שואל אותי מה אני עושה, היה שם רב, אומר, אתה מוכן לא לשאול אותו מה הוא עושה? אתה שואל אותו הלכה, הוא עונה לך מה הלכה, מה שהוא עושה בחיים הפרטיים שלו. מה זה מעניין אותך? נכון, סקרנות, מידה רעה. לא מדבר סקרנות מדעית, ללמוד טבע, או סקרנות להבין את התוספות, אבל לחדור בחיי הזולת, לא. אלא אם כן הזולת, נספר לך מכל הלב. רבינו הרב סיודה אמר, לקח לי 40 שנה כדי לחלץ ממידת הסקרנות. אז כנראה שזו מידה שמאוד עושקת את האדם. אל תחטט. מה עם מעשה רב? מה? מה המצווה ללמוד במעשה רב? תורה, ללמוד המצווה. תורה, ללמוד המצווה. כן, מעשה רב. תשובת הרבין אברהם בן הרמב״ם, זה, אתה לא יכול ללמוד אם אתה לא יודע את כל הנתונים מסביב. אתה לא יכול ללמוד. כמו שכתוב בגמרא בבתרא ק"ל, שלא לומדים לא ממעשה ולא מהלכה. הלכה, הכוונה, אמר הרב ואמר הלכה, זה לא אומר שזה פסק. כי אולי תוך כדי לימוד, דיון, אלא משהו. ולא מפי מעשה, הוא אמר, הדין הוא כזה. כי אתה לא יודע את כל הנתונים, את כל הנסיבות, אתה לא יודע. אלא אם הוא אומר לך, הלכה למעשה. כלומר, ההלכה היא כזאת, לך עשה זאת. שומר שמסר לשומר, וזה נגנב מהשומר השני. השומר הראשון פטור או לא? הוא מסר לשומר. כן, אבל בעל החפץ יכול לומר, אני נותן בך אמון, ואני לא נותן בך אמון בו. הוכחה, היה שומר שמסר לשומר, וזה נגנב, והרב פטר. אפשר לדעת פרטים? כן. הם היו עובדים בשדה. כשהיו הולכים לאכול ארוחת צהריים, היו מפקידים כלי עבודה אצל אלמנה. אותו יום, אחד אמר, אני לא רעב, תשאירו את הכלים פה. פתאום אנשים רוקדים, חתונה, רצה להצטרף, לקח את הכלים, שם אצל האלמנה, הצטרף לחתונה, נגנבו. פסק הרב, פטור מלשלם. זה לא הוכחה, הם לא יכולים לטעון, אנחנו נותנים בך אמון, לא נותנים בך אמון, הרי כל יום הם נותנים אצלה. לכן, אתה לא יכול לפסוק, אומר רבינו אברהם בן הרמב״ם, על פי מעשה רב, בלי לדעת כל הפרטים. אז, מצד אחד, אי אפשר ללכת עיוור אחרי מעשה רב, מצד שני, אי אפשר לדחות מעשה רב, אלא צריך בדיקה בנתונים, למה בדיוק היה ככה. האדמו"ר הדליק נרות חנוכה, ראה מטאטא, לקח את המטאטא, שם אחורה, אמר, יאי, עכשיו יפסקו שאסור להדליק נרות חנוכה אם יש מטאטא, יחזיר את המטאטא. למחרת, כולם שמו מטאטא, הזיזו את המטאטא, יחזירו את המטאטא. אז אנא, לא להיות חקיין. התלמידים היו אורבים לרב ציודה, מה הוא עושה? כמי אביו שואלים אותו, אז הוא אמר, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. תעשו מה שמלמד אתכם ואל תחטטו. היה תלמיד, היה אצלו בליל הסדר, עשה לידת, כזית, ככה וככה וככה. הרב ציודה מיד ירגיש בזה. חיסה עם מפה, היה לו כחתיכה אוכל, כחתיכה אוכל. אתה לא תחטט לי בעניינים.
מה אני עושה? מה זה מעניין אותך? ומעשה ברב אחד שעל שמו נקרא החדר של הרב סולובייצ'יק, ואלה שאין להם כבוד חכמים קוראים לו חדר סולובייצ'יק, והוא הולך על פי בריסק ולא לובש טלית קטן, נכון? כי זה לא בגד. קל וחומר בשבת, זה טלטול, זה היה בשבת. לא לובש טלית קטן בשבת, כי זה לא בגד. אז זה לא בגד, אז זה טלטול. היה בבית כנסת, מישהו אמר לו, למה אין לך ציציות? אמר לו, מה זה מעניין אותך? הוא אמר, שימוש תלמידי חכמים. אמר לו, תהיה תלמיד שלי, תשאל שלו. זאת אומרת, לא, לא יותר מדי לדחוף את האף. בעניינים של אחרים, יש עוד נקודה פה. לא להיות נודניק. שאלת פעם אחת, הוא אמר לו, נגמר. אתה לוחץ ולוחץ ולוחץ. מה זה צריך להיות, הדבר הזה? הוא אמר לך לא, זה לא. מה השיקולים שלו? אני לא יודע מה השיקולים שלו. זה לא חייב להיות השיקול הוא שהוא ממען, כי מדי אין לו קשר לתלמיד. הוא אוהב את כל כלל ישראל. יש לו שיקולים שאתה לא יודע. כן, מה רצית לשאול? לא רצה לשאול. זה לשאול. אבל יש גם סיפורים קיצוניים על תלמיד שנכנס מתחת למיטה של הרב שלו, שזה דברים הרבה יותר חריפים לשאול רב למה הוא לא הולך עם ציצית. נכון, שכן... אבל זה כבר הגמרא הקשתה ותרצה. הוא נכנס אחרי רבו לשירותים, לראות איך הוא מקנח. זה יחד. אמר לו רבו, אומר, למה הרב מקנח ככה ולא ככה? אבל מה אתה עושה פה? תורה היא וללמוד אני צריך. ואמרו, כשהוא סיבר, אמרו, עד כאן החצפת פניך לרבך? אמרו, תורה היא לא צריך. כי דבר כזה, הרב לא ילמד בשיעור. לא עולה על הדעת לשאול, איך מקנחים. איך הוא יכול לדעת שיש הלכות, איך מקנחים, איך לא מקנחים. והרב הזה, שתלמידו זה, הוא התחבא תחת המיטה. ואמר לאשתו, לא יודע מה, לחייך, כפריחת הסך עליו. אמר התלמיד, הרב מדבר כאילו התחתן אתמול. אז אדם מלא, זה שיריות. אבל פה הוא נשוי 20 שנה, 50 שנה. הוא אומר, מה אתה עושה פה? תורה, אני לא יודע מה. אז מה? לא עולה על דעתו לשאול שאלות. מי ש... וזה, מה יהיה ידבר עם אשתו וזה וזה. אחרי זה, זה מקרים יוצא דופן, הדברים האלה. לחטט. לא צריך לחטט. בעניינים של אחרים, צריך לפתור את הבעיות אחורה. אז למדנו שני דברים. א', אל תהיה נודניק, ב', אל תחטט. כמובן, זה לא מודרני. העיתונאי הוא מחטט, והוא חוזר על עצמו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. בסוף אני אומר לו, זה אותה שאלה ששאלת כבר. אני אומר, כן, אז זה אותה תשובה. הוא חושב שנשאל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, התשובה תשתנה. כן, מה רצית לשאול? זה נכון, צריך לשאול, אבל לפעמים לא עלה על דעתו שיש פה שאלה. אינו יודע לשאול. הוא לא חשב שיש מה לשאול, הוא לא ידע. אז במקרה כזה יתחבר מתחת המיטה. טוב, מסקנה, אנא, לא להתחבא מאחורי המיטות, בסדר? מה הרב היה עושה? אם היו מתחצפים ומבזים אותו ברבים בדיבור ובמעשה,
כיצד היה שומר על הענווה ודרך רץ ועדינות, ומצד שני על כבוד האדם הבסיסי. אתה מוכן לו לחטט בעניינים של אחרים, איך הוא היה עושה, מה זה מעניין אותך איך הוא עושה? זה גם יכול להשתנות לפי המקרה. כתוב, אני לא צריך לשאול את הרב איך הוא עושה. הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים אהבה ושמחים ביסורים, עליהם נאמר, ואהביו כסה את השמש מגבורתו. אב, ראיתי פירוש, מה זה קשור לשמש? אנשים מעליבים את השמש כל הזמן. אוף, חם היום, חם היום. עם השמש יענה לה, חם היום. מחבא, קופי מקור. וגם הירח. אמר שמלאכים, וכיתר אחד השמש. השמש, שתק, לא ענה. אז יענה להבין ואינם עולבים, שומעים אכפתם ואינם משיבים. תלמיד חכם שמחל על כבודו, כבודו מחול. מלך לא, כי זה לא כבוד שלו. תלמיד חכם מחל על כבודו, כבודו מחול. זה לא אומר שאחרים יכולים למחול. אחד תלמיד חכם העליב אותו קשות. היה ענב, לא הגיב. אבל הקדוש ברוך הוא הגיב. זוכים? נכון? מרים ואהרון שדיברו במשה, והוא, מה, הוא עוזב את אשתו, מה זה צריך להיות, גם איש משה ענב מכל האדמה, אבל הקדוש ברוך הוא לא ויתר לו, לא ויתר להם, והוא הגיב. כלומר, יכול להיות שאם אני רואה שמבזים תלמיד חכם והוא לא עונה, אבל אני אענה. זה גמרא. מי ששמע זילותא דתלמיד חכם והוא לא עונה, הוא נהנה של הדבר הזה. אבל זה מכפר על עוונות, עלבונות. אבל שם טוב היום אומר את הנידב, עבירות, ייסורים מכפרים. הייסורים הכי טובים זה עלבונות. קטן, קומפקטי, אין בהם ביטול תורה, אין בהם ביטול תפילה. אנא להתפלל שיעליבו אתכם. היה שולח לרב מסוים שהיה נורא נורא נגדו דברים עליו, לפתוח לו פה שאוכל להעליב אותו, כי זה מחפר על עוונות. עלבונות, מעולה. מה? את מי? את הרב. לא, הרב הוא, יש לו ביקורת, כי הוא חסיד, הוא מתנגן, יש לו ביקורת. אז מה זה? מעליבים, לא, לא נורא. כל הספרים האלה סיפורים, איך אנשים בלעו את העלבונות ולא הגיבו. העלבונות של אחרים כן הגיבו. זה משהו אחר. אנחנו יכולים לשתוק. כי מי רצה לשאול? איפה אני רוצה לשאול? על מדובר. הנעלבים ואינם עולבים. שאול ננזף בגלל שהעליב אותו והוא לא הגיב. הוא היה מלך. מלך זה משהו אחר. זה לא כבודו. אתם זוכרים, זה כבודו. מה, אומרת הגמרא, זה כבוד שלו? התורה היא שלו? כן. בתורתו יגיע יום ולילה. כי בתורת השם חפצו, מה, תורה דילה? כן, תורה דילה. אז הוא מוכל על עלבונו וכו' וכו'. כן. הרצה לי מזכיר את הספר החינוך, שאומר שמותר להחזיר ולהגן. מותר, אבל הוא לא אומר שחייבים. ודאי שמותר, אם עליבים אותך, מותר להעליב בחזרה. הוא אומר, יש שלוש אפשרויות. א', מעליבים אותך, תעליב בחזרה. מותר, מותר. למה? כדי להתגונן, שיפסיק. וגם אדם הוא לא הבן שאין לו הופכים. ב', אתה יכול לענות בחוכמה. למשל, אחד אומר לך,
מטומטם אחד. לא. שניים. אידיוט. לא? לא כולם כמוך. מטומטם בן טיפש. נעים מאוד. משה בן חיים. וכן הלאה. תענה, תגלגל את האלבון עליו. בחוכמה. אפשרות שלישית הוא מביא. הנעלמים בין העולבים שאוכלו אותם, רב גבר, כבישת השם יש בגבורתו. היה רב אחד, היה באמריקה, לא זוכר מי זה היה. רב גדול בבני ברק שנפטר, רב שטיינמן, נתן שיעור, אלפי אנשים, שתו בצמא, דבריו, פתאום אחד, התפרס, טיפש, אתה אומר שטויות, תקחו אותו, זרקו אותו. הוא אמר, תודה רבה, הצלת אותי מגאווה. הצלת אותי מגאווה. פגיע הרבה אנשים, נמצאים, גאווה. זה בגמר הסנהדרין. שבת קלה. היו באים אלפים לבית הכנסת, סוחבים את הרב על הכתפיים, והוא אומר פסוקים של הנבא, אם תגביה בשמיים, ישפיל אותך. הוא פחד שהוא יתגאה. רבי משה הניגרה, שקיבלו אותו רב, באו לקראתו אלפים, עשרות אלפים, רק זו, וזה אומר, אנחנו, ודיברו לכבודו, גאון גדול. אמר, אני יכול להיכנס לחדר חמש דקות לנוח, בבקשה. אבל אחד רצה לדעת מה הוא עושה, להתחבא תחת המיטה. אז הוא שמע שומר, כבוד הרב, זכינו לרב גדול, כל הכבוד. הוא אמר, מה הרב עושה? כל כך שיפרו אותי, עלו לעלות לי על הראש, אז אני לועג על זה, על הדברים האלה. אז זה נכון. אז גם הרב שטיינמן, אני חושב שזה הוא אמר, טוב, ככה. הנעלבים בין המולבים, שומעים חרפתם בין המשיבים. כן. יכול להיות, בגלל שזה כן כבוד של התורה, יכול להיות שתמיד חכם מסוים יעשה חשבון ויגיע למסקנה שעכשיו יותר נכון שהוא לא יוכל כבודו? למה אתה שואל שטויות? זה היה ניסיון לראות שימחול כבודו. כן, מים. נכון, לא הצלחתי. זה היה לא... יכול להיות. סיפורים על הרב גורן, שבשביל חיזוק הרבנות הראשית לצה"ל הוא... בסדר, זה לא כבודו האישי. זה כבוד הרבנות הראשית. זה כבוד התורה. אז זה יכול להיות. נכון. זה, כמו שאתה אומר, כמו כל מעשה רב, צריך לדעת את כל הנתונים שיש בזה. זה כבוד האישי, כבוד הרבנות הראשית, וכן הלאה. המשפחה שלך לא מדקדקת בכשרות. מזיקת חרקים לא עוברים על דורייתא, אבל יש הרבה דרבנן. או שמסתמכים על דיעבד, או נוהגים בקולות. מה לעשות? כל דבר, כלל בהלכה, שמותר דיעבד, מותר לכתחילה בשעת הדחק. זה אותו עיקרון. דיעבד, בשעת הדחק. עכשיו, מי שמוזמן אצל המשפחה הוא לא יכול לעשות ולא לבוא ולשבור את הכלים. אמרו הפוסקים, זה שעת הדחק. יהיה לו קשר טוב במשפחה. גם משפחה חילונית. כמובן זה תרב, אבל הם משתדלים, מתאמצים, קשר דיעבד. אחרי, מי שמשפחתו, חרקים. חרקים. בדיקת חרקים. ספיק ספיקה. אולי לא חרקים, ואם היו חרקים אולי נמחצו
והם בטלים ברוב. אם הם לא נמחצו, הם לא בטלים ברוב. בטלים בשישים, לא בטלים בשישים, כי זה בריאה. אבל לא נמחצו, שחותכים או מבשלים, לא יודע מה. לכן, משפחה לא מעליבים. כמו שאמר לי רב אחד, שיש לו חמישה ילדים, רב ירא שמיים צדיק, אבל כל אחד מחמיר כשרות אחרת ממנו, וכשהוא מזמין אותם, יש חמש שולחנות עם חמש כשרויות. אז זה נאמר, באמת, ככה מתנהגים וכולו. טוב, הכלים לא טבולים. חד פעמי. מה? חד פעמי. חד פעמי, כן, אבל הם לא רוצים חד פעמי, זה לא מכובד. כלים לא טבולים. יש אומרים שאין איסור לאכול בכלי לא טבול, אלא יש מצווה להטביל כלי שהוא שלך. שיטה בראשון. יש אומרים כלי לא טבול, תרוקן אותו ותשים, אני רוקן. אני מרוקן, לא? מה זה משנה אני מרוקן בצלחת הרבה? ג' כבוד הבריאות. אתה תגיד לא טבול וזה יהיה לב. ד' שכחתי נימוק ד'. חיוב על בעל הבית. מה? חיוב על בעל הבית, לא על הסועד. חיוב על הבית, לא על הסועד. אז בסדר, זה לא טבל. יותר טוב כלי חד פעמי, מפלסטיק, ודאי שעדיף. גם קרמיקה. רוב הפוסקים מתירים קרמיקה, כי זה כלי חרס, בלי טבילה. אבל יש אומרים, חייב, כי יש ציפוי זכוכית. יש אומרים לו, ציפוי הזכוכית בטל, ב' בימינו הציפוי לא זכוכית. הוא חומר סינתטי. אז גם זה אפשר להגיד. זכוכית מה? מה? זכוכית מה עדיף? זכוכית צריך רבים להטביל. חרס לא רבים להטביל. השאלה אם היא חרס מצופה זכוכית. אז במשפחה לא להיות ברוגז. כן. ממה שהרב אמרנו קודם על החרקים, זה שסלט ירקות, אז אין יותר לחולדת, לא? תלוי, כי כשאתה חותך את הסלט, א', אולי אין חרקים, ב', אם אתה חותך את הסלט, תוך כדי חיתוך, אולי פגעת בחרק. לכן זה ספק ספיקה. זה לא אני ממציא, כתוב בספרים. וחסה שהיא לא גם אפילו חסה שהיא מבשלת, אבל כמה חסה שהיא לא מפוקחת, זה לא אולי, זה בטוח יש חרקים. אם זה בטוח שיש חרקים, היתר נופל. בסדר, אל תאכל סלט. למשל, אני פה לא אכלתי סלט, כי זה לא טעים. אין פה מספיק פלפל, כן? ודאי עדיף להתחמק. אמרתי קודם, אני לא אוהב סלט. מה זה הסיפור של הרב? הגיע לאנשים. אמרו לו, או הרב יאכל איתנו, באמצע ארוחה, הרב יאכל איתנו, יאכל איתנו, לא, אני לא רעב. אסור, הרופא אמר לי, אסור לאכול. טוב, תלמידים אמרו לו, יודעים למה הרב לא אכל? כי אסור לאכול מסעודה שאינה מספקת את בעליה ומנהיגים. אז למה, הרב אמר שהרופא אמר, כן, הרופא הרמב״ם פסק. אז אם אתה לא רוצה לאכול סלט, ולא, הרופא אסר עליי. זה הרמב״ם. הוא הרופא הכי גדול שלנו. אז זה נקרא לחמוק בחוכמה. הרופא. מה היה הרב היה עושה של האחרונה? אילו בא אליו תלמיד ושאל איך הוא יכול לדעתו להקיף את השס מבחינה ביקיותית טובה בדרך שתשלב עם סדר היום בישיבה. ובנוסף, אם היה שואל איך הוא יכול להיות גדול בתורה ובמידות טובות ואיך מבחינה מעשית יכול לתקן את מידותיו ולא רק מבחינה רעיונית. אם הוא רוצה להקיף את השס, מעולה.
אם הוא לומד כל יום דף, תוך 7 שנים עקיף את הש"ס. משאיר לך דף יומי. הרב מלובלין, דף יומי. הרבה אנשים, לולא הדף היומי לא לומדים בכלל. דף יומי, לומדים, ברוך השם. אז אמנם הוא תלמיד ישיבה, הוא לומד כל היום, גם ילמד דף יומי. כמובן, הבעיה שלומדים דף יומי, אחרי כמה ימים שוכחים. אבל, זה בעיה. אבל האדם הזה, אם לא דף יומי, הוא לא יבוא. הוא לבוא לשיעור שלומדים לאט לאט, שורה שורה. איך אמר רב אברום, מי שלומד דף יומי, הוא אמר את זה בכל הש"ס. כי הוא לא זוכר שום דבר. אבל, אז אי אפשר ללמוד כל היום ולשכוח הכל. אבל הוא לומד בעיון, הוא לומד כמו שצריך. אז הוא רוצה גם להקיף את הש"ס, לראות הרבה עניינים. זה באורות התורה. אדם נוסע ברכבת, בחלון, רואה דברים. הוא רוצה לפגוש הרבה עניינים וכו'. בסדר גמור. עכשיו, איך הוא יכול להיות גדול בתורה? גדול הדור, כן. טוב, זה, יש חוגים, ככה אומרים. לילד, אם אתה תלמד טוב, אתה תהיה גדול הדור. אם אתה רוצה להיות גדול בתורה, קודם תהיה קטן בתורה. רוצה להיות גדול הדור, תהיה קטן הדור. לא כל אחד יכול להיות גדול בתורה, אבל הקדוש ברוך הוא, לפום צערה אגרה, לא לפי התוצאות, לפי המאמץ. יכול להיות אדם, הוא יודע מעט, אבל הוא מתאמץ, והוא יותר מאדם שיודע הרבה, והוא לא מתאמץ. אחד המרבה, אחד הממעיט, ברכות י"ז, בלבד שיכוון ליבו לשמיים. הוא עושה כמיטב יכולתו. צדקה. אחד. זה חז"ל מביאים, כן. אחד מביא לקדוש ברוך הוא פער. אחד מביא יונים. אחד מביא חופן קמח. אבל כולם כתוב, ריח ניחוח לשם. יכול להיות זה שמביא חופן קמח, עכשיו אין לו ארוחת ערב. וזה שהביא פער, יש לו 2,000 פרות. אז זה שהביא חופן קמח, הוא יותר. סיפרתי פעם, לא היה כסף לישיבה. אז התפזרנו לאסוף כסף. אז בניתה, מנהל, אמר לי, אתה רוצה לדעת מה התרומה הכי גדולה שקיבלתי? דפקתי דלת. אישה, מה אתה רוצה? כסף בשביל ישיבת תרד ירושלים. אני מצטערת, אין לי כסף. אני אלמנה, יש לי ילדים, אין לי כסף. אין לי כסף לקנות אוכל. בוא תראה, פתחה את המקרר, ריק, רק תפוח אחד. אמרה, הנה תפוח, תן, אני אתן לך לישיבת תפוח. הוא אמר, זו התרומה הכי גדולה שקיבלתי. אז אדם, הוא עובד כפי מאמציו, משהו מתאמץ, והוא לא משיג. הוא מקבל בגן עדן. אבל זה לא הולך לאיבוד. אבל בינתיים, הוא עושה כפי מה שיכול. כמו שאומרים, I'm doing the best I can. אני עושה כמיטב יכולתי. לא כל אחד יכול להיות גדול, בתורה, וגם במידות טובות. לא כל אחד. איך מבחינה מעשית יכול לתקן מידותיו? לא, זה תקנה מסילת ישרים. תקנה אורחות צדיקים. תקנה ספר הישר. תקנה חובות הלבבות. למה תקנה? מה, תגנוב? יש מוסד אחד, גנבו ספר מסילת ישרים, וכזה מין פרדוקס מעניין. תקרא ספרי מוסר, עוד ועוד ועוד ועוד, יש שם ברכה מעשית, איך לתקן מידות, אני לא יודע איך להגדיר בשני משפטים, אותו דבר גדול בתורה. צריך ללמוד תורה, כל אחד יגיע משהו, יגיע.
למדרש. אחד היה לו בית התבשיל, כמו שקוראים לזה אשכנזים. תמחוי, היה לו תמחוי. מי שהיה מגיע, מכבדים אותו. יום אחד הוא נסע, הוא אומר איך היה בהיעדרותי, באו אנשים, קיבלו אוכל, שיבחו את הרב, הודו, ביקשו, שנודה, כל כך היו שמחים. אמר לא טוב, לא טוב, זה לא לשמע. פעם אחרת נסע חזר, איך היה, באו אנשים, קיללו את הרב, האוכל זה לא שווה כלום, קמצן, מגיל אחד וזה, ואמר, עכשיו זה לשמע. לפום צערה אגרה, אבל אל תתחילו לקלל כל אחד. לפי המאמץ, נסיים סיפור. אמר לי רכז התרבות, אני נותן שיעור לבנות ליל או שנה רבה או לשבועות, לא יודע, אתה נותן לבנים. אמרתי לו, על מה, אתה מכיר את החבר'ה? רכז נוער, לא רכז תרבות. על מה אתה מדבר? אני מדבר על הישגיות. מה? זה מה שמצאת לדבר ליל שבועות, הישגיות? לא. הישגיות בירת שמיים. זה בסדר. אז אני גם מדבר איך מגיעים לירת שמיים. טוב. עד כאן, בעזרת השם.